כן. לפניכם, לפניכם מחזיק מפתחות. מחזיק המפתחות הזה, אני מתכנן לצייר פה תמונה נחמדה. חברים יקרים, מוזמנים לצפות איך מכינים תמונה חדשה. טוב, חזרנו. הנה, זה הדף שבו מכינים אנו מכינים את החיתוך להכנת התמונה. עם הסכין היפנית חותכים, ככה חותכים, הנה נחתך. ועכשיו, אחרי שחתכנו בסכין היפנית, מתאימים את זה לתמונה. מסרטטים את זה לפי, כשמצלמה יכולה לראות, זה מחזיק המפתחות, ואנו עושים קו לפי תבנית התמונה. הנה. זה כאן. זה התוצאה עכשיו כרגע. ועכשיו אנחנו מבצעים חיתוך. הנה החיתוך. החיתוך הראשון, כדי לעשות את זה יותר בקלות, מקפלים את הדף. טוב, הנה ממשיכים, חותכים פה, הנה, ושלבי החיתוך. אפשר להיזהר על האצבע. כאן. כאן. כן. אני לפניכם, הקוביה, בואו נראה אם זה מתאים לזה. בואו נראה אם זה מתאים לזה, צריך להוריד עוד קצת. הנה חברים, הנה נכניס את התמונה החדשה לתוך המחזיק המפתחות. יש קצת נותר פה,
תעשו אם זה לבן על לבן. והנה עושים חיתוך. חיתוך באזור ש... חברים, עכשיו מתחילים לצבוע את הסמליל החמוד. הנה לפניכם הסמליל, הנה הלב, קשה פה, עכשיו אני מתחיל. קצת הטוש, ככה משתמשים לטוש הזה. אפשר לאט לאט ושלא יתבזבז הצבע. נתנת לא נורא. הנה רואים? זה הלב. הלב. זה מוכן. לא לסתות מהסביבה. וזה יש גם את העננים. ועכשיו מציירים את השמש. השמש אני אחכה כאן. מציירים את השמש כמו שרואים אותה לנורא. הם קצת קשים פה. נתיין את השמש. נעשה רובה היום. רואים? יותר זה. שמש. עכשיו מציירים את הים עם מצלמה, מתחילים ימין שמאל, זה יפה כזה הים. הנה לפניכן מחזיק המפתחות.
אחרי שהצבתי את המראה הוא חדש, יום בהיר, שמש, ים.